יוסי קובה הוא מצב תודעתי. הוא מקום אליו אתה שואף ורוצה להגיע. הוא פינה חמה בימים קרים ונקודת האיזון. יוסי קובה הוא השאלה, התשובה והדרך. גם אני רוצה להיות יוסי קובה. 3, 2, 1, אקשן. יוסי קובה, אתה בן 40. מאוד אוהבים אותך. אנחנו מכירים כבר 25 שנה בערך. אני מאחל לך את כל הטוב שבעולם. גיל 40 זה רק התחלה, ואצלך זה בטח נכון. פלונים, לחיים, יוסי קובה, תחרות מי נופל אחרון, מי נפל, התמונות מדברות בעד עצמם. הכי כיף לרחל איתו. טוב, לא לרחל, להתעדכן. האיש הזה יודע הכל על כולם. הוא הגוגל הסודי שלי, הקבוצה. יוסי קובה, אם הייתי מתאמן קצת יותר, הייתי בכיף יכול לשחק בגליל העליון. אני רוצה לאחל לך מזל טוב, אני חולה עליך. אתה אבא מדהים, אתה מנהיג, אתה מהפכן, אתה מנכ"ל, אתה הכל. תמשיך ליהנות מהחיים ולהיות הגרליק שלנו, ושתצליח עם כל המהפכות שאתה עושה בעולם הזה. תביא טוב, כמו שאתה יודע. הילד הנצחי, אני מקווה שאתה עושה חיים ביוון, לא בעצם, סליחה, לא יוון, באיטליה. אני כבר לא עוקב, שירי, סחטן עלייך. ישי, בכלל. כמה כבר חותמות יש לו בדרכון, לקטנצ'יק? הכי מדהים בקובה זה שהוא לא רק מדבר, הוא גם עושה. ואני לא יודעת מה היינו עושים בלעדיו, אז המון מזל טוב, תישאר בדיוק כמו שאתה. יוסי קובה, יוסי קובה. אני סולח לך על אירועי מסיבת הטרנס והצחוק שלך עליי, על הפיה טמפרה. סלחתי, מחלתי. אבל את המשפט, אם היית קצת יותר רציני היית ליצן, בחיים אני לא אתן לך. שיהיה לך המון מזל טוב, שתמשיך להיות אבא מהמם, בעל מושלם, שהאתר שלך יעוף לשמיים ויעיף את כולם, שנמשיך להיות ילדים ופשוט לעוף על החיים. שיהיה לך המון מזל טוב איש, המון הצלחה, אוהבים אותך הרבה. מזל טוב יוסי. ונתראה בבלטון. מי שונה? אוהב אותך יוסי קובה. שיהיה לך המון יוסי קובה. אירוע מקונן או משהו מאוד מצחיק שהיה, זה מה ששירי ביקשה. יש כל כך הרבה, ב-20 שנה, יש כל כך הרבה סיפורים, כל כך הרבה אנקדוטות. את הסיפור שבפעם הראשונה אני פגשתי את קובה, בוא נגיד שזה סיפור שאף אחד מהצדדים המעורבים לא רוצה שיהיה תיעוד בשבילו, והמבין יבין, רוי. מזל שאת הרגעים היפים שלנו אין אותם בווידאו, כי אחרת היה לא טוב. מינוס 424. זה היה האירוע שממש הרגשתי שאתה דואג לי. אחרי כל מה ששתינו ומה שעשינו שם, כמו ילד קטן דאגת לי. אני לא אשכח את היום הראשון שבו הכרנו והתחלנו לדבר על סרטים בצבא, ומאז אני איתה, אהבה ממבט ראשון כמו שאומרים. זה אהבה ממבט שוורצקוף. זה היה במלחמת לבנון השנייה. לא רק שהוא חילק אוכל כדי להכין את הנזקקים ואת הרעבים ואת אלה שלא היה להם כוח לנסוע. פתאום נוחתת לידינו קטיושה, אנחנו כולנו רצים בהיסטריה למקלט, ורק יוסי מגיע אחרינו, רגוע. מה? שכחתי את ה-DVD בחוץ, הייתי צריך לקחת אותו. זה לא יומן, היה מקפיא את החדר ורואה חדשות בערוץ אחד. אוהב אותך יוסי, תישאר מי שאתה. מיסטקום שצועק עלינו כי אנחנו לא רצים כמוך ואין לנו את התשוקה שלך. עצם העובדה שאני ולירן ניסינו להעיר אותך במשך 5 שנים ולא הצלחנו. אבל אני חושב אם דבר אחד אני יכול להגיד, וזה תמיד יישאר, זה המאה ה-20 והפיאט אונו. טוב, אז אני אגיד כאילו איך הכרנו פעם ראשונה את יוסי, אני וקרובים. החלטנו שאנחנו נרשמים למכללה לעשות מכינה. מגיעים שתי ילדים קטנים, מתיישבים עם המון אנשים באודיטוריום. פתאום עולה יושב ראש אגודת הסטודנטים. עולה בחור עם קוקו וג'יז קרוע, וזהו. וזהו, וישבנו והסתכלנו ביחד. חיפשתם פואנטה, נכון? אז אין, אבל ככה הכרנו את יוסי. מה שאני זוכר מיוסי קובה זה כמובן את העובדה שהוא נתן לי לגור במרכז תל אביב בפריים לוקיישן כמעט בחינם.
זה בשבילי יוסי קובה זה נתינה. זה היה בהופעה של בלקן ביטבוקס ואינפקטד משרום, והיו שם כמה עשרות אלפי אוהדים. קיבלתי קלסטרופוביה ויצאתי מהתור, אפילו לא באמצע, לקראת הסוף. יוסי קובה פשוט ניגש לאיזה שומרת שהייתה שם. מה שאני זוכר שבערך אחרי דקה היא מוציאה 2 כרטיסים ונותנת לו. אבל אני חושב שבאותו רגע הבנתי שיוסי קובה הולך להצליח בחיים. היום יום הולדת, היום יום הולדת ליוסקה. נזכרתי בנסיעה שעשינו בהסעה מהחניה ארוך טווח לטרמינל בדרך לחתונה של בן, ובו סיפרת לי על בחורה שהתחלת לצאת איתה לפני שבוע, וכבר אז ראו אחרי שבוע שברור לך שזאת האחת. קיבלת 2 מתנות מדהימות, אחת בשם שירי, השני בשם ישי. מדהימים, אני כל כך שמח לראות אותך היום אבא ובעל. יוסי קובה, קובי, קוגנה, קובי שלנו, אוהבים אותך, המון מזל טוב, ולרגע יום הולדת ה-40, אתה כבר סוס גדול. ראית את השערות באוזניים שלי? זה מה שקורה בגיל 40. 40 זה בשנים, זה מקביל ל-40 שבועות של לידה, של הריון. אז מזל טוב, נולדת עכשיו לחיים חדשים. חברים כמוך לא מוצאים הרבה. אתה בין הבודדים שיכול להתקשר אליו, לא משנה באיזה שלב בחיים, ובשניות להרגיש כאילו אנחנו בקשר יומיומי. אני חושב שאתה הקובה הכי מוצלחת, ואני מבין בדברים האלה. תהיה לך המון מזל טוב, ואני בטוח שבבלטון תוכל לנוח ולישון. אתה חוגג 40? זה לא צחוק, אל תשכח, חצי של 20. שיהיה יום הולדת שמח, המון מזל טוב. מחכים כבר בביקור הבא עם התוספת הטריה. אחרי שהכרנו דרך אמיר לפני כ10 שנים בחופשת סקי על שולחן פוקר מאולתר, ניתן היה להבין שמשם זה רק יכול להידרדר. ותמשיך להיות בן 40, אבל להרגיש ולחיות כמו בן 20, זה הכי מתאים לך, זה הכי אתה. באמת, אני חושב שזה זכות ענקית מבחינתי להחשיב את עצמי כחבר שלך. ואני שמח לקרוא לך חבר שלי. יותר מזה, אני שמח שאתה קורא לי חבר שלך. המון מזל טוב, הרבה בריאות ואושר. ולעוד הרבה שנים, מה שנקרא. תהנו מישי, כמה שאפשר. הרגעים האלה לא חוזרים. אני יודע שזה קלישאה, אבל צריך להגיד את זה. יש לך משפחה, וזו המתנה הכי טובה שיכולה להיות לך. אז הרבה בריאות, אושר, ואני מקווה לראות אתכם בהמשך השנה. מזל טוב יוסי, יום הולדת שמח, עד 120, מאיתנו שאותך אוהבים, אזי ביתי. מזל טוב. תגידי יוסי. תגידי יוסי סופי. אריאל? לא. מזל טוב יוסי, ממרסלו. מזל טוב יוסי. הרבה בריאות, הרבה אושר, תהיה תמיד שמח. ושמכבי יפנקו אותך לכבוד יום הולדת 40 עם עונה מדהימה וזכייה ביורולינג. רצית הרבה ילדים, נכון? אז שים לב. אתה זוכר את זה? שכח מזה. לאו מסי מברצלונה! מזל טוב יוסי, עד 120 ממסי. שכל מה שאתה רוצה יתגשם, ואני אוהב אותך. אני מאחלת לך שנמשיך להיות לך לכל החיים, ושנמשיך לראות כל רגע, ואני מאחלת לך המון מזל טוב, עד 120, ואוהבת המון. הכרתי אותך כשהיית בן 16, עם המון הורמונים, קצת חדשקונים על הפנים, דעתן, שמעו אותך כל הזמן, אבל התאהבתי בך ברגע הראשון, ברגישות שלך, בפיקחות שלך, בלב הענק שלך, ואיך אמרת לי שהייתי בן 40, שהיה בינינו קליק מהרגע הראשון, אז זה הדדי.
יוסי יקירי, לעת זקנתי קיבלתי גיס חמוד כאח לי, שמסב לי עונג ושמחה בכל מפגש. תמשיך להיות כזה נעים ושמח עם המשפחה המופלאה שלך, עם שירי וישי, שגורמים לנו עונג והם כבר מביאים אותנו לידי געגוע גדול. מגיע לך כל הטוב הזה, אישה מקסימה ומדהימה וילד מהמם, ושיהיה לך אושר והמון מזל טוב, בכל מילה ויותר, באהבה. יאללה, סתמי, הוא רוצה להגיד לי. באירוע של דניאל עשית עבודה נפלאה, אני מאוד גאה בך. אני מאוד מאמין בפרויקט שלך, אני יודע שאתה חכם. נשיקות לשירי ולאבו חנונה. אמא אומרת ששכחת את השם של ישי. מתה עליך, כמו שאתה יודע, חתיך אהוב שלי, עד 120 מכל הלב, שתצליח בחיים, הרבה בריאות, ושיהיה לך משפחה נהדרת. יש לך משפחה נהדרת, שתצליחו להיות ביחד, אוהבים כמו שאתם. ושיביאו לך עוד נכדים שיביאו לך. אינשאללה, יאללה, בקרוב עוד נכד. אני זוכרת את היום בו הגענו לעבודה ואתה קראת לי למטבחון הקטן, ושם סיפרת לי שאתה מתכוון להציע נישואים לשירי, ועניתי לך שאם אתה לא היית מציע לנישואים אז בטח אנחנו היינו מציעים לה. מאוד שמחתי וקפצתי מהתרגשות, וכמובן שבכיתי, כי הרי שנינו ידועים בתור הרגשנים של המשפחה והבכיינים הראשיים. אתה רוצה להגיד לו שאתה פשוט משחק איתך? ושאתה הכי אוהב לראות איתו חדשות הספורט? כל יום ב-11? מזל טוב, אבא. מה אני מאחלת לך? אתה הבן אדם שבחרתי לחיות איתו. אתה יודע לפנק, ואתה יודע לנשק, ואתה יודע לחבק. ואתה האהבה שלי, ואתה העוגן שלי, ואתה הבית החם שלי. שתמשיך להיות אבא אמיתי, שמחליף את החיתול הראשון בבוקר, ושמאכיל את האכלת חלום ב-11 בלילה, יחד עם חדשות הספורט לישי. בקיצור מותק, אני מאחלת לך מילה אחת, שפע. שיהיה לך הרבה שפע כמו שאתה אוהב, ואני אוהבת אותך הכי בעולם, ומחבקת אותך, וזהו. נשיקות מותק, מזל טוב ויום הולדת שמח. אין צורך לומר יוסי קובה מזל טוב. יוסי קובה זה שם נרדף למזל טוב. זה כמו לומר מזל טוב מזל טוב. יש לומר פשוט יוסי קובה, או בקיצור, גרליק.